זה מבחן בשביל אירית לינור, נינו, שיושבת פה תחת תחת על הבלקבריסטים. הנה, אלמה הקטנה צריכה לבחור בלקברי או אייפון, ומה אלמה לוקחת? לא, רגע, בוא נראה איזה מתח. נו, אלמה, מה את רוצה, בלקברי או אייפון? לא, איזה מתח. בלקברי או אייפון. מצד אחד האייפון חלק וסקסי, מצד שני בלקברי. תן כבוד, אלמה, מסתבר שאת נקבה אמיתית. למה? תראי. עכשיו, יופי. לא, כי היא באה, לקחה את האייפון, הבינה שזה חרא של טלפון, והלכה לבלקברי. שלום. הנה המסקנה האמיתית, מה אנחנו אוהבים יותר. הגברת אירית, הנה לך. כל הכבוד, אלמה, ילדה חכמה, לא כמו איזה נקבה. מסתכלת על האייפון ועדיין בוחרת בלקברי. מסתכלת ואומרת, אה, זה סקסי, אבל הנה באמת, מה באמת שווה, הבלקברי יותר טעים, נכון? קרינה. נכון. אין ספק שוחמניות יותר טעימות מתפוח. אלמה? שלום.